למרות שמה, במחלת הנשיקה ניתן להידבק לא רק על ידי נשיקות. היא מדבקת בהתעדשות ובכל דרך בערוק או רסיסיו מועברים מאדם לאדם. כשהיא פוגעת לרוב בילדים וצעירים, זוהי מחלה ויראלית שמקורה בווירוסים נפוצים. עוד על המחלה בסרטון שלפניכם. מחלת הנשיקה, או כפי שנקראת בשם המקצועי יותר, infectious mononucleosis, שייכת למחלות, לקבוצה של מחלות שנגרמות על ידי משפחת הווירוס ההרפסים. יש מספר וירוסים, 1 ו-2, שזה ההרפסים שכולם מכירים על ידי נגעים שמופיעים בפנים. הסוג 3, שזה הבבואות רוח, הסוג 4 ו-5, שזה מחלת הנשיקה, והבן דוד שלה, מה שנקרא CMV. שתי המחלות נראות מאוד דומות בביטוי הקליני שלהם, והרבה פעמים מאוד קשה להבדיל ביניהם, וצריך לחכות תקופה כדי שנדע בדיוק במה כל אחד חלה, ויש לזה משמעות מסוימת בקבוצות מסוימות של האוכלוסייה. המחלה היא מאוד מאוד שכיחה, כ-90% מהאנשים הבריאים מעל גיל 20-30 חלו במחלה הזאת. חלק גדול מהם לא זוכרים בכלל שחלו במחלה, ובבדיקת דם בנוגדנים אפשר לזהות שאכן חלו במחלה הזאת. והסיבה היא שלעיתים קרובות מאוד, אין כמעט ביטוי קליני למחלה, זה יכול לעבור כאיזו הצטננות, שפעת מאוד קלה, ולעומת זאת יש מקרים שהם יותר קשים, עם סיבוכים, קלים לרוב. במחלת הנשיקה אפשר לחלות פעם אחת בחיים בלבד. המחלה הזאת נותנת הגנה, ואנשים נשארים מוגנים כנגד הדבקה שנייה. לעומת זאת, מחלת ה-CMV עלולה להידבק פעם נוספת, פעם שנייה, פעם שלישית, ויש לזה חשיבות בעיקר באוכלוסייה מבוגרת שהיא מדוכאת חיסון או בנשים בהיריון. לעומת זאת, מחלת הנשיקה, infectious mononucleosis, כמעט תמיד חולפת ללא סיבוכים או עם סיבוכים קלים, ותמיד מבריאים ללא נזק לגוף.